שלום. אנחנו בעיצומו של מבצע לנטרל את איום המנהרות. זה חלק מהמאמץ רב ראשי שאנחנו עושים לנטרל את האיום של חיזבאללה בכלל על מדינת ישראל. אחד זה לנטרל לו את הנשק המדויק, אנחנו עשינו רבות עם הצלחות מרשימות. דבר שני כמובן, להילחם בנשק הסטטיסטי, אתם מכירים את תקיפות ברזל. עכשיו בא המאמץ השלישי לנטרל את איום המנהרות. איום המנהרות לו היה מתממש, היה מתממש עליכם ועל התושבים שלכם וגם על החיילים שלנו כאן. ביום מעונן אין שום בעיה, וגם לא ביום מעונן, להגח מהאדמה, לחטוף אנשים, להכניס אותם לבנות. או חליפין, להיכנס למסעות הרג וחטיפה בתוך היישובים שלכם, כולל ניתוק צירים וכל השאר. בעצם במבצע שמתבצע עכשיו, אנחנו שוללים את זה. זה כאן עבודה יוצאת מן הכלל. אני חייב לשבח גם את התכנון, גם את שמירת הסוד. אני חייב לשבח את הקבינט, שמר על הסוד. כן, דבר גדול, אתם לא מחייכים. זה דבר חשוב מאוד, זה דבר, אלה כולם הישגים שיחד תורמים קודם כל לניטרול של הנשק של האויב. מעבר לכך אני מתרשם שיש פה נכונות אדירה של המפקדים, של הלוחמים, להיערך לכל תרחיש, ואם תהיה הסלמה היא תהיה חזקה מאוד וקשה מאוד מבחינת חיזבאללה. אני רואה את הגיבוי, אני רוצה לברך אתכם על החוסן, על העמידה ועל הגיבוי, והדברים האלה יעמדו לנו לשנים רבות. שאלות? תודה. תודה לכם.